אפשר להתרשם מכל המערות שנמצאות מסביבנו, כולן מערות טבעיות שבחלקם נבנו בצמוד להם קירות ויצרו כוחי התבודדות של נזירים. אנחנו בעצם נמצאים בתוך אתר נזירות קדום, ותכף אנחנו נגיע לנזירות של מדבר יהודה. למעשה הנצרות הייתה דת נרדפת במאות הראשונות של הספירה. הקיסר רצה שיהיה את פולחן הקיסר, לא רצה מתחרים, וכל נוצרי מאמין או שהופרד מראשו, או שנצלב ישר, או הפוך, או התגלגל על גלגל עינויים למקום נוצרי יותר טוב. המצב השתנה לחלוטין כאשר במאה הרביעית, תחילת המאה הרביעית, קונסטנטינוס הפך את הנצרות לדת האימפריה, והוא לא רק דיבר נצרות, אלא עשה נצרות. הוא שלח את אמא שלו, את הלנה, לירושלים. הלנה הגיעה לירושלים, הלכה בעקבות צעדיו של ישו, בעקבות הברית הישנה והברית החדשה, והקימה שם הרבה מנזרים, והדבר המדהים ביותר שהיא עשתה היה למצוא את הצלב הקדוש. ומאותו רגע ירושלים הפכה להיות בירת האימפריה הנוצרית. ובכן, למעשה בעקבות הצליינות של הלנה, עלו הרבה צליינים לארץ הקודש ולעיר הקודש. הם הגיעו מאסיה הקטנה, מיוון, מסוריה, ממצרים, מפאתי מערב ברומא. וחלקם הגיעו לירושלים, חלקם המשיכו והלכו בעקבות מסעותיו של ישו ויוחנן המטביל ונביאים קודמים להם לכיוון הירדן. אתרים רבים קודשו בשטח. וחלק מן הנזירים גם שכח לחזור הביתה. הם עלו במעלות הקדושה והתנחלו והפכו להיות נזירים, מצליינים לנזירים. אני מתקדם ומספר קצת על ההיסטוריה של מספר נזירים אנשי מפתח בתנועת הנזירות של מדבר יהודה, ואני לא אלאה אתכם, אני אקח שלוש דמויות מרכזיות. הראשון הוא חריטון, אני לא יודע אם אני אקח חריטון או חריטון או כל אחד שיגיד איך שהוא רוצה. אבטימיוס זה סבס. כמובן הם הגיעו כמו כל יתר הצליינים לארץ ישראל ונשארו כאן והקימו ופיתחו את תנועת הנזירות. כדי לעשות קצת סדר, אני אעשה את זה בצורה קצת גיאוגרפית כרונולוגית. מול הצפון אל הדרום. למעשה אבי הנזירות היה חריטון, הוא התיישב בוואדי קנט. אחריו ברומא ירדנו למעלה אדומים, מישור אדומים סליחה, ואבטימיוס תלמידו של חריטון בנה את המנזר שלו שם. אל המנזר הזה הגיע סבא. התקדם גם הוא בסולם הנזירות ובנה את מנזרו במרסבה, נחל קדרון, פה, 6 קילומטר מכאן, 5. והסיפור כזה, חריטון מתחיל, אם קודם הנזירות הייתה נזירות בודדים, נזירות של הרמיטים, חריטון מצליח לבנות מנזר. הוא בונה תפיסה שאומרת, תפיסה שנקראת לאורה. לאורה הוא שביל. אנחנו נמצאים עכשיו בתפיסה במנזר שהאופי שלו הוא לאורה. יש לי שביל, מסביבו יש את כוחי ההתבודדות, והשביל מוביל לאיזה אלמנט של כנסייה, חדר אוכל ומקום שבו מתאספים בסוף השבוע, זאת אומרת במוצאי שבת מתאספים ביחד, אוכלים ביחד, מתפללים ביום ראשון ביחד וחוזרים במוצאי שבת, סליחה, מוצאי יום ראשון אל הכוחים להתבודדות שבועית.
שוב לאורה שבילי. אבדימיוס לוקח את הרעיון של מנזרו של חריטון, המנזר בוואדי קלט, כולכם מכירים אותו, המנזר בעין קלט, מנזר ששמו פארן. ואל תשאלו אותי מה עושה חריטון בתקוע, זה השלבים הבאים שלו, הוא דילג אל ה... ודילג לדוק והוא דילג לתקוע בסוף חייו, ושם הוא סיים חריטון. אבדימיוס מתקדם דרומה קצת, נכנס לאזור של מישור אדומים ובונה את המנזר הגדול. בהתחלה הוא בונה, הוא יוצר לאורה, ובסוף הדרך זה הופך להיות מנזר מטיפוס קצת שונה. אנחנו עברנו מהרמיטים, מתבודדים מלבד, ללאורה, ואנחנו עוברים לשלב שלישי של מנזירות. זהו מנזר שנקרא קוינוביון. שיתופי. אוקיי, שיתופי, בדיוק. הקוינוביון, ביו, חיים, קוינוס זה ביחד, ביוס, חיים ביחד, זה משהו כמו קיבוץ. קיבוץ מוקף חומה, וכמו שאמרתי, המנזר של אבדימיוס, שבו היה גם טיול מאוד יפה של עמיתים לטיולים, הוא בסופו של דבר קוינוביוס. ידידנו סבס מקבל מאבדימיוס את ברכת הדרך והולך דרומה, ומתבודד במצוקי נחל קדרון, ושם הוא יום אחד קורן אונס, הוא מגלה מתחת בנחל למטה, לא אפרט את סיפור הנס, אבל הוא מגלה שיש שם מעיין. הוא ערוד, חופר בנחל בבוקר. ואז הוא מבין שהוא צריך לשבת שם כמו שצריך. אליו נאספים עשרות נזירים, והוא בעצם בונה את הלאורה של סבס במקום שבלימים יהיה תהיה הלאורה הגדולה ביותר במדבר יהודה, ולימים המנזר, כמו שאמרתי, היפהפה של מר סבא. סבא לא מסתפק רק בזה, הוא מקים שבע לאורות ושישה מנזרים קונוגיון, ואנחנו נמצאים בתוך אחת המערכות שסבא הקים בחייו. זאת אומרת, כל מה שמסביב לקדרון. מנזר הקוינוביון שנמצא למעלה על המונטר. המנזר קוינוביון שהוא בנה על הפסגה של של אורקניה. ועוד מערכת נזירות אדירה בכל המרחב הזה. עד שבעצם אגב, אנחנו נפגוש את הלאורה של גורל קאטה. לאורת המערה, שאנחנו נפגוש אותה בהמשך דרכנו. גם סיפור שאיך סבס מגיע לשם ובונה אותה, ומחליט שכאן יהיה עוד לאורה. למעשה, קירילוס מסקיטופוליס, שבעצם מספר לנו את סיפורי הנזירות, חיי הקדושים, סיפורי גדולי הנזירות של מדבר יהודה, הוא מתאר כי מסכם ואומר שהמדבר בעצם הפך לעיר. העיר הזאת היא לא הייתה מבודדת, היה לה השפעה עצומה על ירושלים, ובעצם דרך זה גם השפעה עצומה על כל מה שהתרחש בעולם הנוצרי, ובעצם באימפריה כולה. לקראת סיום דבריי, אנחנו בעצם יושבים כאן עכשיו לאכול בתוך שכונה מהעיר הזאת. סביבנו, כמו שאמרנו, כוכי נזירות, סביב השביל של הלאורה. וכדי להמחיש בעצם מה היה כאן, אני רוצה רגע להראות לכם צילום. אתם רואים משהו דומה שנמצא בסביבה עכשיו. אתם רואים את הקיר הזה? רואים את הקיר הזה? אבא לא פה. סבא מת לפני 1500 שנה. לא יודע מה הוא מחפש. ובכן, אתם רואים את הקיר שנמצא פה למעלה, מעלינו? ואני מראה לכם כדוגמה אתר דומה שנמצא קרוב יותר למער סבא. למעשה זהו זה בעצם המכלול ההתבודדות של נזיר שנקרא יואנס הזיכסטס.
זאת אומרת המסתגר. הוא חי שמה 57 שנים עד שהוא מת שם בגיל 105. את יוהנס הזה אנחנו נפגוש בסיפור קטן אולי ליד מנזר המערה. מאחורי הקיר נמצא חדר מדרגות, שימו לב, חדר מדרגות מפואר, למעשה חדר סולמות, לא מדרגות, שמוביל אל מערת המגורים. מעל מערת המגורים, שהיא אגב לא צנועה, זה דבר גדול, מעל מערת המגורים יש קפלה, קפלה תפילה מסודרת, מרווחת. בקצה הפנימי של חדר המגורים נמצא בור מים. זה לא בור, זה מאגר מים שמקבל את המים בצורה מסודרת ממערכות מים שנמצאות למעלה על הסלע, על הסלעים למעלה. למעשה מכלול לא רע לגור פה 57 שנים, מניח. ולאחרי דבר, הסיפור הפסטורלי הזה של עיר נזירות מדברית מסתיים באבחת חרב ב-617. כל זה, פה יש ריכוז, אבל בכל מקום שתצאו מכאן לכיוון, ואחר כך תראו כשנגיע לצד השני לנחל שחכה, לוואדי אבו שואלה, אנחנו נראה אותו דבר, נראה את אתרי נזירות העשירים. מדובר על מאות מנזרים, מאות מנזרים במדבר, אבל כמו שאמרתי, הכיבוש הפרסי ב-617 ואחריו משלים דבר, הכיבוש המוסלמי, מביאים את הסוף לתנועת הנזירות העוצמתית. מהמנזרים הרבים נותרו בודדים בלבד, הם התרכזו בעיקר במקומות שיש להם סמליות בהקשר לברית הישנה או ברית החדשה, או מקומות שהמנזר היה חזק מאוד וגדול, כמו מהר סבא. זהו, עד כאן על תנועת הנזירות. אנחנו נעשה ככה, אנחנו עכשיו... השיר היה על אליהו הנביא. אנחנו נמצאים בוואדי שעלה, שעלה או שעלה, פירושו נחל הלהבה או נחל הלפיד. לא שומעים בצד ההוא, אבל שים את זה בצד הזה ויהיה לנו תעודה יוצאת מן הכלל בכל הוואדי. חזי, שומעים אותי עכשיו? כן, חזי, אני מצביע. חזי, כן, יש פה מישהו שמצביע, כן. עשית לי שוב צמרמורת עם השאלה, אתה יודע למה? מה קרה בלילה לפני הנערים, בסדר? אחרי זה נדבר, כן, בדיוק אז זה היה. אחר כך נדבר, בסדר? ובכן, מה אתה אומר? אנחנו מתחילים מההתחלה. שמו של הוואדי שבו אנחנו נמצאים הוא וואדי שעלה. הוא שעלה. למעשה, פירושו בתרגום מערבית
נחל אבו שאל, סליחה, אבי הלפיד או אבי השלהבת. ותכף אנחנו נגיע לאבי השלהבת. למעשה אנחנו, הבאתי בכוונה את השיר הזה על אליהו הנביא, כי אנחנו מתחברים אליו. בערבית יש שלושה שמות לאליהו הנביא. אחד הוא מר אליאס, אנחנו מכירים את המנזר שלו בדרום לירושלים, בדרום ירושלים, ליד גבעת המטוס. השני הוא הירוק. אל-חדר. אל-חדר. מתחבר לנו למטר, לטל ומטר וההר הכרמל וכולי, הרבה דברים שקשורים לירוק. כביש המנהרות. והשלישי הוא אבו שאלה, או אבו שאלה. למעשה, אבי השלהבת. לאליהו היה תחביב, הוא היה פירומן, הוא אהב להצית. כל מי שהרגיז אותו, עלה באש. אנחנו מכירים את הסיפור בכרמל, איך שהוא שורף את נביאי הבעל ונביאי, סליחה, שורף את הקורבן ואת המים אשר בתעלה לכך האש שהוא הוריד מהשמיים. וגם, ואז כמובן נביאי הבעל נשחטו, 450 איש. ואנחנו גם מכירים את הסיפור המפורסם על החז שנופל מבעד הסבכה בביתו בשומרון, בעלייתו בשומרון. כנראה שהוא שבר את המפרקת, מושכב במיטה, ושולח לי לדרוש בבעל זבוב, זאת אומרת באלוהי האלוהים אחרים, לדעת האם הוא יקום מכל יום זה. אבל בדרך השליחים שלו פוגשים את אליהו, או לא יודעים אפילו שזה אליהו, איש עם אדרת שיער, אזור למותניו, ובהמשך מסתבר שזה אליהו הנביא, ואז הוא אומר להם, מה אתם הולכים לדרוש? ובעל זבוב, כאשר יש לכם את אלוהי ישראל, אלוקי ישראל, שיכול לתת תשובה פשוטה מאוד, הבחור שלכם הולך למות. אחז מתעקש לקבל, לשלוח ולדרוש שאליהו יבוא אליו. אנחנו היינו בחרבת שאלה מעל שומרון, שכנראה מנציחה מאוד יפה את הסיפור הזה, לפחות מבחינת המסורת הנוצרית בהמשך. ושם ראינו והבנו מה קרה, הוא שולח מחלקות של חיילים, 50 חיילים ושר 50. הראשונה מתקרבת, עולה באש. השנייה באותו תרגיל נשרפת על ידי אליהו, והשלישית כבר השר החמישים מבין שהוא כדאי שהוא יגיע כשהוא זוחל על ארבע, ויחרא ובקש מאליהו שירחם עליו, כי יש לו, הוא לא יצא לרגילה כבר כמה שנים, ואשתו והילדים מחכים לו בבית, ואליהו מרחם עליו על חמישיו. ואליהו מגיע, יורד לשומרון, פוגש את אחז, אחז שואל אותו, אקום מכל איזה, ואליהו אומר לו, אין סיכוי, מה ימות. ובכן, אליהו, הידוע בכינויו השורף, אבו שאלה, אבי השלהבת, מגיע לכאן, הוא נכון, הוא מסתובב במדבר, משה מסתובב 40 שנה, 40 יום, 40 לילה בהר חורב, בלי מים לא שתיתי ואוכל לא אכלתי, או הפוך. אליהו כמוב, אני לא מגיע כאן לסיפורים של אליהו, כבר בפרק י' ז' מופיע שהוא נשלח אלה להתבודד, ובהמשך בפרק י' ט' מופיע שהוא גם כן מסתובב במדבר, ובכוח אכילה אחת, בראשון מופיע שהעורבים חלקלו אותו בכל יום, בשני כבר מופיע שהוא אכל אכילה אחת ובכוחה הוא צם 40 יום רצופים ושהה כאן באיזשהו מקום במדבר. בהר קרקום, סליחה? אחד מהספרות זה גם בהר קרקום, הר חורב. אוקיי, אפשר, מדובר על הלך להר חורב, אבל חבר'ה, כשאנחנו עושים כאן גיאוגרפיה של קדושים, קודם דיברתי על גיאוגרפיה של קדושה, עכשיו אני מדבר על גיאוגרפיה של קדושים. אני מביא את אליהו לכאן, אני שם אותו בוואדי הזה, אני נותן לו לשתות מהבור הזה פה, מביר אל שאלה למטה,
ומה יותר מקסים מאשר שאתה מביא לכאן נזירים והם חיים בוודי של אליהו, הם הולכים בשביל שעליו הלך אליהו, הם שותים מהבור שממנו שותה אליהו. רבה, זה דבר מרומם. אז בהמשך בערבית קיבל הוודי הזה את השם הנחל של אליהו. ובכן, יש לנו כאן מילול, אתר נזירות מאוד מרשים, שכרגע אתם רואים את מאיר שותה מימיו, וכל השטח הזה זה בעצם, היה כאן קוינוביון נוסף. דיברתי על הקוינוביון שהיה למעלה במונטר פה מעלינו, דיברתי על הקוינוביון שהיה באורקניה, ואני מדבר על קוינוביון נוסף, כולם בנה אותם סבס הקדוש. ולמה הוא בנה פה את הספלניום, מנזר המערה, בביר אל קטר, שזה מערכת המים שמולנו? הוא הגיע לכאן באחת מהתעניות שלו. המנהג היה שהנזירים יוצאים ממנזרם בצום ה-40 של לקראת הפסחה. הפסחה בעצם לקראת מועד צליבתו של ישו, היו מתארגנים לקראת המועד הקדוש הזה בצום של 40 יום. תזכרו, דיברתי על משה, דיברתי על אליהו, 40 יום של צום, לא בדיוק, עושים צום ברוב השבוע, אוכלים עשב, אוכלים כל מה שיש בשטח, ביום ראשון אוכלים כמו שצריך, מתכנסים לתפילה, אוכלים, או לא מתכנסים לתפילה, אבל אוכלים טוב. זאת אומרת, 40 יום מלבד סופי שבוע. למעשה, סבא מגיע ממנזרו, ממקומו שם במר סבא, שוב, זה 5 קילומטר, 6 קילומטר בכיוון ההוא. והוא מגיע לכאן ומתבודד בצום ה-40, וכאן יש לו התגלות מסוימת, אני לא אכנס, לא אפרט על החלומות שהיו לו פה, אבל בעקבות זאת הוא שולח לכאן, אנחנו מדברים על שנת 508, הוא שולח לכאן ובונה כאן מנזר. עכשיו, שימו לב, הדרכים שהלכנו עליהם הם דרכי, יש פה דרכים שבנויות מאוד יפה, זה אילו צירים, דרכי נזירים, יש פה מדרגות, יש פה את הבנייה המאוד מרשימה של הקירות וקירות התמך והמאגר המים שמתחתנו, קיר תמך ענק שעולה כלפי מעלה מעל המאגר השני, ועוד כוחי התבודדות לאורך הנחל הזה. רציתי רק להגיד מילה אחת, לחזור חזרה לעמות. אני לא הדגשתי את האמה הצפונית, האמה הצפונית הרחבה, ראיתם שמצד אחד היה לה קיר ומצד שני לא היה לה כלום, היא פשוט אספה את מי הנגר שירדו מהדופן, מהאזור של הקרטון אל תוך האמה. אנחנו נמצאים כבר בגיר, תראו למעלה יותר היה אזורים הקרטונים, שם אספה האמה את מי הנגר. אוקיי, אנחנו ממשיכים לרדת. אני מאוד מבסוט, יום. רגע, סליחה. השביל הזה שאנחנו בקטע הזה הוא בעצם אמת מים, אמת מהספר. כאשר אמת המים הזאת, עליה היה הצמח הזה שנקרא תלה חריפה. תלה, כי הוא צומח על הכתלים,
במקומות שיש להם איסוף מים משמעותי. חריפה, בגלל שהריח שלו, לא חריף, יש לו גם מה לעשות בכל מיני בתי, אבל בכבוד מינימלי. שלח אחר שהוא צמח קטנים, קוראים אותו באותה צורה. אתם רואים פה את המרצית ססומי. הוא גם צמח קטנים קלאסי. זאת אומרת, יש כמה ספרים שהם באמת, אתה רואה אותם בקטנים. אבל מה שרציתי רגע להשוות בין מה שראינו למעלה, לבין מה שאנחנו רואים פה למטה. אנחנו רואים פה, למעלה היינו בתוך מערכת מים, בנויה, יצרה בור מים בנוי, ציסטרנה, מאגר, ענק, ואתם הוצאתם ממנו, אנחנו נמצאים היום בסוף חודש ספטמבר, סוף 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 שלהי הקיץ, היה שם פול מים, זקים, קרים, נקיים, ותחשבו איזה עבודה עשו, כי זה נקרא לפני 1500 עכשיו, אנחנו, זה צסטרנה, זה מאגר. מאגר בנוי. המים האלו למעלה לא בשימוש היום? הם בשימוש רק לטובת השקיה של חצים. ראיתם? כמעט זה לא ירד. מספיק, הרעיון הכללי הוא מספיק שיטפון אחד שיורד כדי לראות. כן, אבל השיטפון האחרון היה לפני 6-7 חודשים לקחות. נכון, לא, היה פה כל מיני, לא עוד שיטפון אחד. במאי והיה עוד איזה בולוס ב... היה, אבל כל שיטפון כזה נותן לך מילוי. וכאשר מתחזקים את עמות המים שהולכות אל... תעלות האיסוף שאוספות אל הבור. משני צדי המדרון מקבלים מילוי בכל שיטפון כזה. בכל מטר כזה. לעומתו אנחנו רואים כאן דבר כזה. יש לנו פה בור, מאגר, מאגורה חצובה. אתה מפיר את זה למשהו אחד. אנחנו רואים שהמאגורה החצובה הזאת, יש לה קשר חציבה, יש לה כאן חלל אחד נכנס, ובצד השני חלל שני. התקרה שהייתה לבצד הזה התמוטטה. למעשה החציבה כאן היא בתוך הקרטון. קודם שהקרטון הוא יחסית צלע אטום, ולכן בקטע הזה של המאגורה אתם לא רואים טיח. איפה אתם רואים טיח? בקיר הבנוי. ובקטע הזה פה, יש פה קיר בנוי, אנחנו רואים גם שכבה בסיסית של הטיח וגם את השכבת הטיח החלקה העליונה יותר, שהיא זו שמונעת את החלחול לתוך הקיר הזה. וכאן הוא, כאן רואים חלק בנוי, יש איזו סיבה טובה לתחזק את כל הקיר הזה. איזה תקופה זה אתה משך? מדובר, אוקיי, כשאנחנו מסתכלים על הטיח עצמו, אנחנו רואים שבקטע הזה, תסתכלו, אתם רואים כאן גם דמות של החרסים. אתם רואים שהטיח הזה הוא לא טיח לבן או אפור, אתם רואים, הטיח הזה הוא יותר אדמדם, כתוצאה מהחרסים שנמצאים בו. לא רק חרסים כחרסים, אלא גם אבקה של חרס קטוש. אנחנו נכנסים פה לטיח הביזנטי. אכן, המאגר כנראה ייתכן, מתערב יותר. אני יכול להתערב? כן. יש לך את המסלול, זאת אומרת, מצפה פה, שעולים כאן למטה ועולים למעלה. הוא נטבע כדי לרדת דרך הסתם למים. יש את המעברות איזה מהר. ושימו לב שתמיד זה בביטול. זה ביטול, זה גאוני, פשוט. השיטפון יורד, והוא לא... בכוונה זה קיר גבוה, הוא רוצה רק את המים למעלה נקיים ולא את השוקולדה. שתצרו החלוצה. כל הג'רי... מי שראה את השיטפון שהיה איתנו פה, והניקים אותו למדר ראשון, זה נחמד שאני אתן לך לדבר ראשון, אבל זה איסה, זה... כל הג'יפה מתגלגלת אליך, מתגלגלת לך. שימו לב, שתצרו... זה פשוט היה כמו בור שיקוע. יפה. על הקצה שלו. א', יש יעתה בסיבוב. יש אפשרות לאסוף את המים בסיבוב בזמן שהמים לא ישרה אלא בסיבוב. יש כאן איפה שאתה, תצביע רגע על הבור הענק שלידך. יש שם בור שפיעה גדול. יש בור שפיעה גדול. איזה נראה? בור שקיעה שבעצם נועד להשקיע את מימי המשקע שמגיע בשיטפון, את כל הסחף. המוצא, ולהכניס לכאן לתוך המאגר את המים הזכים יותר. הוא מכניס מים. בנוסף, הוא מביא, הוא משקיע ומכניס את המים הזכים. בנוסף, יש שם שקטות, שתצאו, תראו את השקטות, שנועדו את השקטות הצון, שקטותם לא ברורה לי. וזהו, וזה מה שיש לנו להדריך. אז זה מוביל מים.